לדבר על עולמות היזמות והכסף בלי לבלבל את המוח. רועי ויניב, אנשי עסקים מצליחים שחיים ונושמים את העולם העסקי, מייסדי מכללת פסגות ורשת חללי העבודה דוגדר, בפודקאסט שילמד אתכם איך להתנהל נכון עם הכסף וידבר איתכם תכלס בגובה העיניים. אז בלי לבלבל את המוח. מתחילים. טוב, שלום לכולם. קודם כל, ברכות. אנחנו ממש מתרגשים. פעם ראשונה שאנחנו עושים פודקאסט, אנחנו מדברים הרבה, בעיקר מול קהל, בהרצאות, בעולמות, אבל נכנסנו לעולמות, אנחנו רוצים לתת לכם הרבה תוכן, הרבה מהניסיון שלנו, הרבה טיפים, הרבה ערך. אני בטוח שתיהנו. פעם ראשונה, אגב, גם שאני ורועי עושים איזשהו, הייתי קורא לזה תוכן ביחד, תמיד אנחנו עושים הרבה, אבל בנפרד. אז äh, תקבלו את שתינו ביחד, את כל הניסיון שלנו, את כל הטיפים שאנחנו הכנו לכם, ונצא לדרך. מוכן, רועי? מוכן ומזומן. אז יאללה, יניב, בואו בוא נתחיל קצת לספר להם בכלל מאיפה, מאיפה הכל התחיל, מה זה רועי ויניב. טוב, אז uh, מי שלא מכיר, כי בדרך כלל מכירים את הסיפור שלנו, אז אני ורועי אמנם uh, פתחנו את מיכאל פסגות ב-2005. אנחנו נכנסים לשנה ה-18, או-טו-טו, אבל אנחנו חברים, אנחנו קודם כל חברים, אנחנו קודם כל מכירים הרבה זמן עוד מחטיבת הביניים, מכיתה ט', משם אנחנו מכירים, היינו ביחד בתיכון, באורט רחובון, למדנו אלקטרוניקה, מגמת אלקטרוניקה, המשכנו גם אחרי זה לי"ת גימל, י"ד, אמנם בטעות, אבל אנחנו גם למדנו הנדסאות אלקטרוניקה ומחשבים. Uh, אני אקפוץ קדימה על איך התחלנו בכלל את עולם היזמות, עולם ההשקעות. Uh, אני ורועי לא באנו מעולם של יזמות, באנו מעולם של מסחר בשוק ההון. תמיד, עד היום, חלק גדול בפעילות שלנו זה השקעות בשוק ההון. איך נחשפתי לדבר הזה? Uh, הייתי אומר די במקרה, אני שירתתי בגלל שאני ורועי למדנו הנדסאות אלקטרוניקה, אז שירתנו במקום מקצועי. אני שירתתי בבסיס חיל האוויר, בפלמחים, במתנם, דרג ד', טכנאי טילים, uh, כמו מפעל, מגיע שמונה עד חמש וחצי, עושה אלקטרוניקה, חמש וחצי חוזר הביתה. Uh, חוץ מתורנויות, אז uh, חוזר הביתה כל יום רגיל. Uh, מה שאיחד אותנו באותה תקופה, אני מדבר איתכם על תחילת שנות האלפיים, בועת הדוט קום, למי שזוכר, ההייטק היה בחיתולה וכולם רצו להיכנס לדבר הזה שנקרא הייטק. וביחידה הספציפית ששירתתי היו מגיעים אלינו המון אנשים ששירתו, לא שירתו, עסקו בתעשייה באלקטרוניקה, בהייטק. ואני זוכר שזה משך מאוד מאוד את כל החיילים ששירתו איתי, ותמיד כשהיה מגיע אלינו איזשהו מישהו שעובד בהייטק, וכל החיילים היו ג... באים אליו, ניגשים, אה, ah, איך עובדים, כמה מרוויחים, איך אני משתלב כשאני משתחרר מהצבא בתעשייה, אותי זה ממש לא דיבר אליי. נכון שהייתי אלקטרונאי באותה תקופה ולמדתי הנדסאות, אבל זה לא דיב כנראה שידעתי מה אני רוצה לעשות, אבל זה עוד לא היה בשל. עד שיום אחד הגיע אליי מילואימניק בשם אילן, שזה הרגע ששינה למעשה את כל הקריירה שלי. ואני זוכר, אילן היה בחור שקט, מופנם. מה שתפס אותי בעין זה שכל שעה בערך אילן היה יוצא מהמחלקה, המחלקה שלנו הייתה בקומת קרקע, ליד החניון של הרכבים. כל שעה אילן היה יוצא החוצה. עשר דקות נכנס לרכב שלו וחוזר, ככה כל שעה. עכשיו, אחרי יום, אחרי יומיים, אתה כאילו מנסה להסתכל על הבן אדם, אתה אומר, מה קורה איתו? כל שעה הוא יוצא, הולך לרכב, חוזר. ואז אני ככה אמרתי, אני אסתכל. יצאתי מהמחלקה, הסתכלתי על החניון, ואני רואה שבהפסקות של העשר דקות שהוא לוקח כל שעה, הוא נכנס ללפטופ. עכשיו, כרגע אתם בטח אומרים, אוקיי, הבן אדם מסתכל בלפטופ. למה זה משך את התשומת לב שלך? מה שמשך את התשומת לב שלי, אני מחז מי היה לו לפטופ? רק מנהלים גדולים, אנשי עסקים גדולים. ואז אמרתי לו, ואז כאילו אמרתי, מה, מה יש בבן אדם? ואז אמרתי לו, אילן, אני חייב לשאול אותך, אנחנו כבר איזה יומיים פה, אתה כל שעה יוצא לרכב, מסתכל על לפטופ 10 דקות וחוזר, מה, מה, מה קורה? מה אתה עושה בחיים? ואז הוא אמר לי, אני סוחר במניות, זו העבודה שלי. באותו רגע, אני אומר לכם, הבטן שלי התהפכה. כאילו, הוא נגע בכל החלומות שהיו לי, אבל לא ידעתי לפרוט אותם ולא ידעתי לתרגם אותם. למדתי אלקט ואז אין, באותו רגע הבטן התהפכה לי, אמרתי לו, אילן, מה, מה זה אומר? מה אתה עושה? איך אתה מתפרנס? עובדים בזה, אתה עושה מהבית? לא, לא ידעתי, לא הכרתי את העולם הזה. זה לא כמו שהיום הצעירים מאוד נחשפים ליזמות, רשתות חברתיות, יש הרבה מכללות שמלמדות השקעות, שוק ההון, זה לא כמו היום. אז לא, לא היה דבר כזה, לא היה בכלל מכלל לשוק ההון. מה, מה זה הדבר הזה? מה זה להיות סוחר מניות? מתפרנסים מזה בכלל? יש דבר כזה? יש מקצוע כזה בכלל? אני אומר לכם, טרומיתן הרשתות החברתיות, זה לא כמו היום. אז הוא אמר לי, כן, זה העבודה שלי, זה מה שאני עושה, יש לי תיק מניות, אני סוחר, עובד מהבית, וזה מה שאני עושה. אז אמרתי לו, אוקיי, סבבה, אני גם רוצה, איך אני מתחיל, איך אני לומד. הוא אמר לי, תשמע, אין היום בארץ בעיקר איפה ללמוד. הייתה הרצאה 2 בתל אביב שהוא הפנה אותי, לא דברים ממוסדים, ובעיקר מידע מחו"ל, וובינארים דרך סוחרים מחו"ל, גם האינטרנט היה מקרטע וכדומה. והיה קשה לשמוע, אבל מאוד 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 רצינו להצליח. ישר אני זוכר שהוא אמר לי, הרמתי טלפון לרועי, אמרתי לו, תקשיב, אתה לא מבין, סיפרתי לו את הסיפור. כי ידעתי שגם אותו מעניין הדבר הזה, אבל גם הוא, אתם יודעים, היינו חיילים, לא יודעים. ובאותו רגע שהוא אמר לנו את זה, לא הפסקנו. כל יום היינו חוזרים בחמש וחצי הביתה מהצבא. וזה מה שעושים, הולכים ולומדים, וובינארים, גולשים, נכנסים, נכנסים למניות, סוחרים וכדומה. ו... וזה בערך בילה לנו את השנה, ואתה רוצה אני, להגיד אני, משהו? כן, כן. אני כן, אני בדיוק, אתה אני אתה פה, פה. אתה אני בדיוק אתה בקצב, לדבר <laughs> לבד. <laughs> אתה בקצב, <laughs> ואני אוהב שאתה בקצב. <laughs> אני רק רוצה להזכיר לך, אני גם זוכר למה הרמת לי את השיחת טלפון, אתה זוכר עוד בתקופת התיכון? אני ואתה היה לנו את היצר היזמי הזה, תמיד היינו רושמים במחברות, כאילו אנחנו רוצים מחברת להשיח... מחברת המפורסמת. אתה זוכר? כן. ויש לנו עדיין את התיעודים האלה, ושם אחרי 20-25 שאנחנו מסתכלים על זה, כמה זה כיף לראות אגב, את הדברים הטיפ האלה. אגב, זה טיפ שתמיד אני נותן לתלמידים שאני מלמד, אני אומר להם, תרשמו את הדברים. יש לך חלומות, תרשום אותם. כשאתה רושם, יש לך מין מחויבות עם עצמך. בדיוק. כאילו, יש, יש ערך ללרשום את הדברים. אני מאוד מאמין בזה. זה גם כשאתה רואה את זה, כזה... קלישה, אבל, אבל זה אז יניב, אתה זוכר, אחרי זה שסיימנו את הצבא, פשוט התחלנו להתעסק, כל החיים שלנו היו שוק ההון כן, מהבוקר ועד הלילה. מהרגע שהשתחררנו מהצבא, במשך שנה וחצי כמעט, כן. שנה וחצי, מהבוקר עד הלילה. יום בבית של היינו, לא היה לנו אז יכולת לבית משלנו, היינו גרים אצל ההורים. יום בשבוע היינו בבית של ההורים שלי. יום בשבוע היינו בבית, כאילו יום בבית של ההורים שלי, יום בבית אצל רועי, אצל ההורים של רועי. וזה מה שעשינו למעשה, משמונה בבוקר מתחילים שוק ישראלי, מטבעות, ארבע וחצי, וול סטריט, עד 11 בלילה, כל היום מול המסכים, וזה היה שווה הרבה, לא בכסף, בהתחלה, שלא תתבלבלו. לא ראינו כסף בהתחלה, אבל הלמידה, הרצינות, השוט מסך, זה מה שהבאנו את היכולת להביא משטר פיצופון. אבל ולענים, ובסדר אני ובסדר רוצה דווקא עוד. שנספר להם את הדברים הקשים שעברנו בדרך. אני, אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל <אני> בטוח שאתה זוכר, שאבא שלך, שאתה יודע, היה בסך הכל נהג מונית, וההורים שלי בסך הכל עובדי מכון ויצמן, בק אופיס, לא מדענים למי שחושב. אני לא אשכח שתמיד היו רואים אותנו מתעסקים כל היום בעולם ההשקעות, היו כאילו אומרים, מה אתם עושים? מה אתם מתעסקים בהימורים, לכו תתעסקו ב... אני לא אשכח, היה לי ריב עם אמא שלי, שבמשך שנה שלמה לא דיברה איתי, כי היא אמרה, מה אתה ויניב עושים? היא הייתה נגד מה שאנחנו עושים, אמרה לי, תסתכל, סיימת אלקטרוניקה, אתה בחור חכם, לך תתחיל, תלמד תואר ראשון בכלכלה ומנהל עסקים מה שאתה אוהב, כי זה באמת מה שאהבתי. היא כל הזמן כיוונה אותי ללכת עם הזרם, ואני לא אשכח, היא אמרה לי, אתה תתחיל בטלר, ואז מהטלר אתה תתקדם, אתה תהיה בסוף מנהל בנק מאוד מאוד גדול, שתרוויח הרבה כסף. אני לא אשכח איך אתה, בטח אתה זוכר את זה, שיום אחד אמרתי, אני הולך למשוך 400 שקל בטלר, ובאותה תקופה שאלתי את הטלר, כמה אתה מרוויח? מי שלא יודע מה זה טלר, בזמנו אני לוקח אתכם 20 שנה אחורה, זה שבאשנב נותן לך את, ה, את הכסף. ושאלתי את הטלר, כמה אתה מרוויח, ואז הוא אמר לי, באותו יום 3,750, אני לא אשכח את זה. ברגע ששמעתי, אמרתי, אני הולך עם יניב במה שאנחנו הולכים עד הסוף. כן, זהו, וזה מה שעשינו במשך שנה וחצי. אני יכול להגיד לכם ש לא ראינו רווח, כאילו, חשוב, ו... וזה משהו שאני רוצה אה, להגיד למי שצופה בנו ו... ורוצה להצליח בעולמות של השקעות, בעולמות של יזמות, בעולמות של כסף, מה שנקרא, הדרך היא ארוכה, אין קיצורי דרך. אני יכול להגיד לכם, שנה וחצי בזמן הצבא היינו כל היום מאחר הצהריים במסך. השתחררנו במשך חצי שנה מהבוקר עד הלילה, וזה לא פשוט להמשיך, זה לא פשוט להאמין בעצמך ולא לראות כסף. זה, זה מטורף, אתה כאילו כל יום לומד, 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 לומד. נכון, היו תקופות טיפה יותר טובות, אבל אז הפסד. ואתה לא רואה כסף, אבל אתה מאמין בעצמך, ואתה יודע שבסוף, כמו כל דבר, תתמיד, תעבוד קשה. תצליח, אין כמה פשוט כמה נכון. אבל פתאום ופתאום אתה זוכר שאחרי שנה, הרי היינו סך הכל שנה וחצי, קרוב, אני לא זוכר שנה וחצי, שנתיים, לא בדיוק על המספר, אבל פתאום בחצי שנה, שמונה חודשים, לקראת שתכף נדבר על המיזם הזה שנקרא מכלל לפסגות, התחלנו להיות מטורפים, פתאום זה התחיל להתחבר, אני לא זוכר, זו הייתה תקופה מדהימה. כן, שזה פתאום בא לנו בבורג. בדיוק, אחרי שאתה יודע שהיו לנו שנים, בהתחלה היה מאוד מאוד קשה, ואז זה פשוט, פשוט זרם ועבד. ואז הגיע רעיון, הרעיון. כן, ואז גילינו עוד משהו, גילינו על עצמנו, אין לעשות, תראו, בחיים, כמו כל דבר, אתה גם היום, אני כל הזמן מגלה עליי דברים. אם בהתחלה החלום שלנו היה להיות עצמאים ולהיות סוחרי מניות ולעבוד מהבית, זה היה החלום. אני זוכר, אם אתה זוכר, ב-2006 גלוב עשו עלינו כתבה, המשקיע בפיג'מה. אז זה היה החלום שלנו, לעבוד מהבית, כן, גלובס, ספיר, פרץ העיתונאית, המשקיע בפיג'מה, וזה היה החלום שלנו, לשבת בבית ולסחור, וזה היה מדהים וזה היה נהדר, ומפה למדנו. אבל אחרי שנה, שנה וחצי, גילינו על עצמנו עוד משהו, שיש לנו יצר של יזמות. בסוף, אנחנו לא אנשים של לשבת כל היום מול... מול המחשב, ולסחור, אנחנו יותר אנשים של אנשים, יותר אנשים של יזמויות, של להזיז דברים, של להניע, של, של יזמות, מה שנקרא, יזמות קלאסית. ואז אמרנו, אוקיי, אבל המסחר זה, זה, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים לסחור, זה הדבר היחיד שידענו לסחור, וזה הדבר החשוב שלנו, ותמיד במסחר בשוק ההון הולכים ומשתפרים. אז אמרנו, איך אנחנו משלבים את המסחר בשוק ההון, שסוף סוף זה מניב לנו אה, אה, רווחיות בצורה שיטתית, ויזמות. ואז אמרנו, הדבר הכי קלאסי זה לפתוח עסק שמושתת על ה... מה שאנחנו אוהבים ועושים. ואז אמרנו, אוקיי, מכללה, נהדר. בערב נלמד. במהלך היום לא נפגע בעצמנו, נוכל להמשיך לסחור. וככה הגיע הרעיון להקים את מכללת פסגות. אני זוכר שהייתה לנו שיחה בים שהתקשרת אליי כבר, שהתחלת לחשוב על שמות. השם. ו... כן. <laughs> <laughs> כן, השם עלה לי בים, הלכתי בים, ופתאום אמרתי, <laughs> וואלה, פסגות. <laughs> uh, התחלנו את הרעיון, את החשיבה בסוף 2004, uh, וב-2005 פתחנו את uh, מכללת פסגות, uh, שזה גם היה קטע. Uh, אני זוכר שאנחנו לפגישות ראשונות, זה קטע מצחיק. הלכנו לפגישות הראשונות כדי לחפש מקום, שיזכיר לנו מקום, שיהיה מוכן להזכיר לנו מקום. רצינו מקום ברמה, מקום איכותי, מקום מרשים, ולא היה לנו בגדים, כלומר, הכוונה, לא היה לנו בגדים של, בוא נקרא לזה אנשי עסקים. עם בגדים, ילדים אחרי צבא, טישרט, ג'ינס. תמימים. כן, ואז אני זוכר לפני שהלכו לפגישה, אני יכול להגיד עליי ועל רועי באמת, בשיא הצניעות, אנחנו אנשים רציניים. מה שאנחנו עושים משהו, ולא משנה הדבר הכי קטן, גם אם זה הולכים לפגישה. בשביל לזכור מקום, אנחנו מתכוננים, אנחנו מבינים מה אנחנו צריכים להגיד, אנחנו מתכננים לפני כן מה אנחנו צריכים להגיד, אנחנו מתלבשים בהתאם, ובאמת, לפני הפגישה הראשונה, סתם אם מתווך שיזכיר לנו מקום אה, משרדים וכיתות לרעיון שעוד היה רעיון אז, מכלי פסגות. Uh, הלכנו וקנינו בגדים של מבוגרים, מה שנקרא, כי היינו ילדים בני 24, 25, כאילו, כאילו, מאיפה באתם? מה לכם ולמכלל? למה שנאמין בכם? אתם עוד חודשיים, שלושה בערך, uh, ההתלהבות תעבור לכם, ואתם הולכים לפשוט רגל, כן? ככה הסתכלו עלינו. והיינו <אח> צריכים לשדר ולהראות רצינות. ואז הלכנו לגול, וקנינו ככה נעליים של מבוגרים, מכנה של מבוגרים, חולצה של מבוגרים, עניבות. <הניבה, laughs> כן, התלבשנו <laughs> כאילו מינימום כן. אנשי עסקים גדולים, כי... רצינו שיתייחסו אלינו ברצינות, כאילו, מה, מי אתם? למה שנזכיר לכם מקום? ובאמת, וזה, אתם יודעים, טיפ שאני תמיד נותן לאנשים, תהיו רציניים. לא משנה מה, תהיו רציניים. צריך להתלבש ברצינות, תתלבשו ברצינות. ואז היה לנו קושי מספר 2, יניב, שממנו חששנו. שאתה יודע, אמרנו עכשיו מכללה, להתחיל ללמד שוק ההון, ואז אמרנו, תשמע, אנחנו צעירים, אין לנו עדיין את הניסיון, ואני זוכר בזמנו, שאמרנו, לפני שנתחיל את הפיילוט ונתחיל להריץ את העניינים, אמרנו שנתייעץ עם אנשים שהם מבינים, אתה זוכר בזמנו את פיליפיניון, כן. שהיה מנכ"ל... אגב, הוא אה, עד היום מספר את הסיפור הזה. קלנית קרמון, נכון? הוא אני... עד היום מספר את הסיפור שבאנו ש... אליו. ש... בדיוק. והייתי איתו לא מזמן בפגישה, אנחנו עד היום בקשר, והוא מספר את הסיפור הזה, כן. שהוא אמרנו אל יפתחו את המכללה. תראו, רצינו להתייעץ. עכשיו אמרנו אם אני אתייעץ, הסביבה שלי והסביבה של רועים, אנשים שכירים, אני זוכר שאמרתי לאבא שלי, הרי זה שהייתי אלקטרונאי, הייתי אמור לחתום, חתמתי קבע שנה וחצי, והייתי אמור אחרי זה להמשיך לקצונה, תואר ראשון וכל המסלול הזה של הנדסה, ואני זוכר שאמרתי לאבא שלי שזהו, אני לא ממשיך במסלול הזה, לא קבע, לא כלום. באותו רגע, שלושה ימים, הוא לא דיבר איתי. כאילו, איך אני עוזב מסלול מאוד מאוד מסודר בצבא והולך ללא נודע? השקעות, כאילו, מה, מה לובה לדברים האלה? ואני זוכר שלושה ימים הוא לא דיבר איתי כי הוא כעס עליי, לא ממקום רע, כאילו, הוא דאג לי, מה, מה אתה עושה? ואז חיפשנו מישהו להתייעץ איתו, לפתוח את המכלב, ואז היה לנו מכר אחד שהוא דוד של חבר, פיני. הוא היה מייסד קלנית, uh, של כלנית קרמון, חברה היום יש לה, עד היום היא קיימת, יש לה איזה אלפיים עובדים, חברה ענקית, ובאותו זמן הם הביאו את התוכנות של מייקרוסופט, אז היה לו מכללה, אם אני לא יודע אם אתה זוכר את השם שלה, סיוון. נכון. סיוון, זה הייתה השם של המכרע. הייתה מיכה. גם איפה שישה, איפה שפתחנו. כן, פתחנו. גם בפארק המדע רחובות, נכון. ואז הלכנו, אמרנו, פינית, שמע, יש לך מכללה, אתה איש עסקים, סיפרנו לו את הרעיון, ואמרנו, אנחנו רוצים לפתוח מכללה. בוא אין לכם ניסיון לא כאס... כאנשי עסקים, אין לכם ניסיון כעובדים, כלומר, לכו תעבדו קודם כל, תהיו שכירים, תבינו מה זה עסק, נכון. לפני שאתם בכלל פותחים עסק משלכם. אה, מה לכם ולמכללות? באותו זמן היו מכללות מאוד מאוד מאוד, שפתחנו את ה... שרצינו לפתוח מכללה, כבר קמו מכללות. כשהתחלנו את עולמות המסחר, לא היו עוד מכללות בשוק ההון, אבל כבר אחרי שנתיים, שנתיים וחצי, כבר, כשרצינו לפתוח, כבר קמו מכללות מאוד טובות וחזקות בתל אביב. אה... אז מכיר. כאילו הוא בא ואומר, כאילו, מה הסיכוי שתצליחו? אין לכם ניסיון לא בעסק, אין לכם אפילו ניסיון בהדרכה, אתם לא עבדתם בחיים שלכם, עבדנו הרבה לפני צבא, אתם יודעים, בעבודות של uh, תיכון, למה שתצליחו? הוא אמר, כדאי שלא, גם זה תחום מאוד מאוד קשה מכללה, כל פעם צריך לגייס תלמידים חדשים. וזו מסקנה מאוד גדולה, אני, אני זוכר שחזרנו ממנו, חזרנו שבורים, כי באנו כבר מוכנים, באנו עם תוכנית, כאילו היינו... הכל עשינו, מוכן. הכל מוכן, רק אנחנו רוצים את האוקיי, ש והוא הוריד אותנו, ואני יכול להגיד לכם שבאותו רגע זה, זה משהו שאני רוצה שתלמדו ממנו. היינו מאוד שבורים. מאוד שבורים, כלומר, הוא הוריד לנו את כל האוויר מהמפרשים. כי אמרנו, מה, אנחנו שני ילדים על מישהו... מה אנחנו מבינים, פיני הגדול, פיני מבין, כאילו, בן אדם 20 שנה בעסקים, <laughs> חברה ענקית, אחרי זה הוא הנפיק את החברה שלו בבורסה, חברה ציבורית, האדם מבין, אם הוא אומר, הוא יודע. ואני אומר לכם, יכולנו להישבר, אבל אספנו את עצמנו, ואמרנו, וואלה, לא משנה, אנחנו מאמינים בעצמ� מאמינים בעצמנו, בעיקר מאמינים בזה שאנחנו אנשים רציניים, ואנחנו מאמינים בעבודה קשה, ואנחנו יודעים שלפחות מוצר יש לנו. מה המוצר שלנו הרי? המוצר שלנו שאנחנו יודעים לסחור בשוק ההון. כלומר, נכון, אין לנו ניסיון בעסקים, אין לנו ניסיון בניהול, אין לנו ניסיון בשיווק, אין לנו... אין ניסיון בכלום. אבל יש לנו לפחות מוצר שאנחנו שלמים ומאמינים בו, אחרי כמעט שלוש שנים של השקעה, אנחנו מבינים מה זה מסחר בשוק ההון. אז עם ה... זה שיש לנו לפחות מוצר טוב, יצאנו לדרך. והיה קשה, ואוי, אני... ספר לכם איך גייסנו לקוחות. היה... היה קשה מאוד, ואני רק מזכיר לך שאנחנו... מה שעוד בזמנו הרים אותנו, זה שאנחנו אמרנו שאנחנו, בגלל שהיו כל הכרישים, כל המכללות הגדולות היו באזור תל אביב, אמרנו שאנחנו דווקא באסטרטגיה שלנו נתחיל מפארק המדע ברחובות, ואז זה גרם לנו לאיזשהו סוג של עוגן, כי אמרנו לא נתחיל איפה שכל הכרישים, נתחיל מבחוץ. אנחנו גם נדבר על זה גם בהמשך, מה היתרונות של זה. אותו דבר עשינו בדו גדר. ועשינו גם בחללי עבודה שלנו בדו גדר, שאנחנו, יש לנו עוד הרבה שאיפות קדימה, אבל זה מה שנתן לנו את האופק שהתחלנו. בצד ולא ליד כל הגופים הגדולים, והתחלנו מקטן ואז... אפרופו רצינות, אני זוכר, הרי במכללה נדרשנו להדריך, נדרשנו להיות גם עם המרצים, ואני זוכר, לא, לא היה לנו שום ניסיון בהדרכה, כאילו, איך אנחנו מדריכים? לא נעשה מעצמנו צחוק מול הלקוחות. זוכר שהיינו הולכים להורים של... לבית של רועי בסלון, הבאנו ממש לוח, הכנו מצגת, הזמנו את המשפחה. חברים, משהו כזה, אני... משפחה, היה... זה היה משפחה. משפחה, כן. כן ואמרנו, אנחנו הולכים להעביר לכם שיעור. עד כדי כך רצינות, שמזמינים כן. חברים בסלון והולכים ללמד אותם, <laughs> ובואו תיתנו לנו פידבקים אם אנחנו מדריכים בסדר. נכון. <laughs> <laughs> וזה רצינות, רצינות. אז נכון, לא היה לנו הרבה דברים, אבל היה לנו המון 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 תשוקה, והיה לנו המון המון רצינות. כלומר, באנו מאוד מאוד רציניים, ומוכנים לעשות כל מה שנדרש בכדי להצליח. ואז בואו נספר לכם, בואו נתחיל לספר להם איך התחלנו בכלל להביא את הלקוחות, ושכבר כמה מכללת פסגות, ושדרור הבריז לנו בסדנה, אבל בואו קודם כל נסביר לנו, בזמנו... כדי... אני חושב שהם יותר יבינו את המושג שכנס שיווקי. כן, כן, זה היה נקרא אז בזמנו פרזנטציה, כנס שיווקי, שככה, בזמנו ככה זה היה נהוג להראות את עצמך, ואנשים היו מגיעים לכנס של שלוש שעות, והיית פשוט צריך להעביר להם את הידע שלך ולהראות מי אתה. זה שלוש שעות שבאים אנשים, שואלים אותך שאלות קשות בשוק ההון, ואתה צריך להראות להם מי אתה בשוק ההון, ואני זוכר שהעברנו את אותם שלוש שעות, וככה התחלנו לאט לאט לעלות, והיה לנו כבר גם תמיד היה לנו דילמה, לי ולך, תמיד שאלנו, מה, יניב, נעביר את זה רק אנחנו? כאילו, אולי נביא מישהו מבחוץ, שהוא יפתח, בהתחלה, דרור. דרור בזמנו זה היה, שהוא יפתח את, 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 את הכנס עצמו. ואז היה קטע שתמיד הבאנו מישהו. הראשונים בכנסים הוא הראשונים הוא העביר את כל... בכנסים כן. הראשונים, בוא נגיד, בחמש, עשר, סדנאות הראשונות. כן. דרור העביר את כל הנדק, כי לי ולרועי לא היה מספיק ביטחון או אמונה עצמית, לימדנו כדי להעביר כנס שיווקי. כי בסופו של דבר, דבר 40-60, 80, זוכר, 100 אנשים. נכון. ורוצים לשמוע, וזה כנס שיווקי, והם עוברים בין כל המכללות, ואמרנו, רגע, אבל אנחנו צעירים מדי, למה ילדים. שירשמו אלינו ילדים? אז הבאנו את דרור, שהוא היה בן 40 ומשהו, הוא היה יועץ השקעות, כן. לא זוכר את השם של הבנק. אחד הבנקים. אחד הבנקים, ואמרנו, אוקיי, הוא יעמוד בפרונט. כלומר, הוא יעמוד בפ כי מי אנחנו שנעשה את זה? ואז אני זוכר, תספר מה קרה לנו פעם אחת. ואז היה אחד. לנו הקטע שפשוט יום אחד, חצי שעה לפני הכנס, הוא אלינו טלפון. זה היה הכנס הכי גדול שארגנו, זה היה הכנס שלקחנו את העולם הכי גדול, אני לא אשכח את זה בגיל 90. כמעט איזה 200 אנשים. פשוט אמר לנו, לצערי אני לא יכול להגיע, עוד פעם, היה לו איזה מקרה חירום, זה לא ש... שעה, שעה לפני, היה... ממש, אני זוכר. ואז פשוט אנחנו אמרנו שזהו, אנחנו צריכים להיכנס לתוך המים, להפשיל שרוולים, אין מה... זה... זה... צריך לעבור את הכנס הזה, ואז מאותו רגע אנחנו העברנו את הכנסים, וההצלחה הייתה... אגב, הה... הכנס הזה, הייתה... אם אני לא טועה, היו בו הכי הרבה נרשמים. נכון, הייתה הצלחה מטורפת, וזה שינה לנו עוד משהו בקופסה. אבל uh, אני זוכר שעה לפני הכנס, פשוט אנחנו מתים מפחד. איך אנחנו עולים לדבר מול 200 איש, עולם מלא? אם זה לא לקוחות שלנו, זה אנשים מתעניינים. אתה צריך להיות במטבך. ו... אבל זו מסקנה מאוד מאוד גדולה שאני רוצה... שמי ששומע אותנו ייקח. אני רואה היום, תראו, אנחנו מכללה, אני מאוד מאמין שרוצים להתעסק בכל דבר, במיוחד בעולמות של השקעות, אם זה נדל"ן, אם זה שוק ההון, אם זה יזמות, אם זה משכנתאות, ללמוד. אני מאוד בעד ללמוד ולהיות מקצרן. אבל, ופה יש אבל גדול, הדרך הכי טובה בסוף להצליח זה לקפוץ למים. הרבה פעמים אני אומר לתלמידים שלומדים אצלנו במכללה, רגע, ואני לומד פה, ואני לומד פה, ואולי אני אקח עוד קורס ועוד קורס, רגע, אני אלמוד במקום אחר עוד קורס. יש גבול לכמה אפשר ללמוד. צריך ללמוד, צריך ללמוד בצורה הכי טובה ומקצועית שיש, אבל זהו. הדרך הכי טובה, אם אתם רוצים להצליח, זה פשוט לקפוץ למים. יש יתרון אחד בלקפוץ למים. אתם יודעים מה היתרון? זה שאין לכם ברירה, אתם חייבים להצליח. כשאתה באת, רועי, ועמדת מול 200 אנ <אח> הכי טוב בעולם, הוצאת מעצמך והגעת ליכולות 300%. שלא תיארת בכלל שיש לך אותן, נכון. מהסיבה הפשוטה, לא הייתה לך ברירה. וזה, אני חושב, הטיפ הכי גדול שאני יכול לתת למי ששומע אותנו, לקפוץ למים. נכון. לקפוץ למים. כל אחד יש בו משהו טוב. כל אחד יש בו יכולות סופר גבוהות, רק שהוא לא יודע שיש לו אותן. והוא נכון. יגלה אותן ברגע שהוא יקפוץ למים והוא יבין שאין לו ברירה והוא חייב להצליח. ואז התחילו להגיע הקשיים. מה הכוונה הקשיים, אתה זוכר? אחרי, אחרי שאתה מתחיל לגדול ולהתפתח, ואני לא אשכח, אחרי שנתיים שהתחילו להרגיש אותנו הקרישים, המכללות שהיו מסביב, אני לא אשכח את זה, הייתי כבר רואה אנשים שמגיעים לפרזנט... לכנסים האלה ולפרזנטציות, ופשוט שמים לי רמקולי, רשמקולים על השולחן, ופשוט מקליטים כאילו את הפרזנטציה זה, שלי. זה היה מפריע לך? זה להגיד לך, אם אני אגיד לך שזה לא הפריע לי, כן, זה הפריע אבל בתוך אני, אבל הזה, אני, אבל לקחתי את זה... אני זוכר את זה, רועי, אני, אני זוכר את זה. זה היה מזמן, אבל אני זוכר את זה. אבל אני אגיד לך איך אני הסתכלתי על זה. הרי אתה זוכר שרצינו ויצאנו לדרך, מה תמיד חיפשנו? הכרה. שבכלל יגידו, אה, יש מכלי פסגות. נכון. היום אנחנו מובילים בשוק, והתרגלת לזה שאנחנו מובילים, ומכלי פסגות גדולה. הכל טוב. להיות ראשון זה מחייב. אבל בהתחלה רצינו בכלל שיכירו, שידעו בכלל, לא שאנחנו המכללה המובילה, רצינו בכלל שידעו שיש עוד מכללה, שגם יש את מכללת פסגון, שגם היא בתחום, זה מה שרצינו. ואני דווקא לקחתי את זה, אמרתי, וואלה, אם המתחרים שולחים לנו אה, עובדים שלהם, ככה סמויים, שיקליטו איך אתה עושה כנסים, אז אה, וואלה, זה מחמאה. נכון. זה מה שאנחנו ותמיד, מתקדמים. ותמיד כשהיו שואלים אותי, מה, אתה לא חושש מזה? אתה לא מפחד מזה? תמיד הייתי אומר, מקור. אי אפשר להעתיק. אל תפחדו לתת את הידע שלכם ואת, ואת מה שאתם יודעים, כי תמיד, אתה יודע, מי שאתה, אי אפשר להעתיק אותך. וזה תמיד, אנשים תמיד שומרים את הדברים אצלם ומפחדים, שמה... אני לא מה... מאמין בזה. ו... אני הרבה פעמים, אני... כן, לפעמים ו... אני... השבוע שבוע שעבר נפגשתי עם איזה מישהו, הוא אומר לי, תשמע, איך אתה מעלה בסושיאל תוכן, יקחו, יעתיקו ממך את התוכן, עכשיו אתה עושה פודקאסים, אתה תיתן הרבה טיפים. כאילו, יעתיקו ממך, אני לא מפחד שיעתיקו ממני. ההפ ממתי התחלתי בערך להעלות תוכן לרשת? בערך שלוש שנים אני מעלה כן, תוכן כן, לרשת, ומה כן. קרה לנו במכללה? נכון. כמות נכון, הלקוחות... ערך, ערך, ערך. הכפילה את עצמה, ואפילו יותר מהכפילה נכון, את עצמה. נכון. כי אני חושב שאנשים היום הם מאוד נבונים. ברגע שהם מרגישים שיושב בן אדם שנותן, ונותן מכל הלב, הם יבואו אליו, ולא צריך לפחד שאולי יעתיקו אותי. לא, אני לא מפחד, בכיף שיעתיקו אותי. אני גאה בזה. אז בואו נמשיך לספר להם, אתה יודע, 2005 מכלל פסגות כמה, בואו נתחיל לספר להם על ההתרחבות, שהתחלנו לפתוח סניפים לאט-לאט. לאט-לאט האסטרטגיה שלנו הייתה להישאר בתחום אחד, שזה שוק ההון, מהסיבה הפשוטה, כי הרגשנו שזה התחום היחיד שאנחנו באמת טובים ויכולים לתת ערך. תמיד קסם לנו, כי הגיעו לנו גם הצעות להכניס עוד תחומים למכללה. רגע שהתחלנו לעבוד טוב, הגיעו לנו הצעות להכניס עוד תחומים. אבל אני תמיד אמרתי דבר מאוד פשוט, שאני, בתחום שאני רוצה ללמ� אם אני לא מוביל בתחום שאני אה, מלמד במכללה, אני מעדיף לא להיכנס. נכון, אפשר לקחת נתח שוק ולהרוויח עוד קצת כסף, אבל זה לא העיקר, העיקר זה להיות, להכניס תחום למכללה, אז היה לנו תחום אחד רגשו כהון, תחום שאני יודע שאני מסוגל להיות מוביל. אז האסטרטגיה שלנו הייתה בהתחלה לפחות. לא להכניס עוד תחומים, אלא להישאר רק בשוק ההון, ולהתחיל להתפרס בעוד סניפים. ואז נכון. הסניף השני שפתחנו היה הרצליה. נכון. בבית הנדיב. נכון. אחרי הרצליה פתחנו את חיפה, נכון. ירושלים. רמה, רמה, לא. רמת גן? היה נדיב? רמת גן, רמת גן, חיפה, ירושלים, באר שבע. שבע, נכון. היום אנחנו במקום הרצליה בכפר סבא, ויש לנו היום נכון. למעשה שישה סניפים, וברגע שדי מיצינו את ההתפתחות הגיאוגרפית, הרגשנו מספיק בשלים להכניס עוד תחומים. כי אני ורועי, אז אחרי שהתחלנו להתעסק בשוק ההון, עברנו גם במקביל לשוק ההון גם ליזמות, למכללה, לעסק, עובדים, משכורות, שיווק, שירות לקוחות, הנהלת חשבונות. ואז אני ורועי התחלנו להתעסק בנדלן אה, כדבר שלישי. נדבר על זה בהמשך שאנחנו מאוד מאוד מאמינים שבהשקעות צריך לשלב הרבה תחומים יחד, לא בתור מתחילים. גם אנחנו זה. לא התחלנו עם הרבה תחומים. ארבע, אה, חמש שנים ראשונות עשינו רק שוק ההון. אחרי שהיינו בשלים, נכנסנו לעוד תחומים. וברגע שאני ורועי נכנסנו לנדלן, שהיום זו פעילות מאוד אה, מסיבית אצלנו, הרגשנו בשלים להתחיל להכניס בית ספר לנדל"ן, את זה אנחנו לא לימדנו, כי היינו מאוד רק שוק ההון, הבאנו מרצים מדהימים, אם okay. זה יזמים, עורכי דין, שמאים, והתחום השני שהכנסנו היה נדל"ן, הרחבנו אותו גם לתמ"א, נדל"ן ארצות הברית, תיווך, עד היום אנחנו כל מבחן בתיווך מגישים מעל 100 מועמדים. לאחר מכן נכנסנו תחום נוסף, שכבר המכללה גדלה על תחום ייעוץ משכנתאות, יזמות עסקית. לפני שנתיים פתחנו בית ספר נוסף של שמות מקרקעין. שמות נחוש. ולמעשה, הה, ההבנה שלנו היא להוסיף כל הזמן תחומים, אבל יש שני, שני עקרונות שמנחים אותנו. עיקרון אחד, זה אם אנחנו מסוגלים להיות מובילים בתחום, יש תחומים שאנחנו לא מסוגלים להיות להם וסינרגיה. מובילים. ושתיים, אם זה משהו שאני כאניב מבין אותו. אני כאניב, שוק ההון זה אני, נדל"ן זה אני. משכנתאות, אני אמנם לא יועץ משכנתאות, אבל כל העסקאות שלי, אני מתעסק <laughs> במימון, אז אני לוקח הרבה הלוואות uh, למימון הנכסים שלי, אז אני מבין ומתעסק הרבה במימון, עובד עם הרבה שמאים, יזמות זה, זה כל מה שאנחנו עושים. למעשה כל התחומים שאנחנו מלמדים, זה תחומים שאני ורועי עוסקים בהם ביום יום, וזה למעשה המכללה. ועוד שני דברים להזכיר, אתה זוכר, יוצאנו ספר 아, בשנת 2009, לאן יעלמו 300 אחוז אחרי ארבע שנים. נתנו תחיפה גדולה מאוד לספר הזה. הצלחה מדהימה, וגרם להרבה אנשים לבוא ולראות אותנו עוד יותר אחרי הספר הזה, היה הצלחה מדהימה. אתה יודע, ההצלחה הייתה ברגע שסטימצקי, נתנו לו את החשיפה הגדולה. סטימצקי נכון. אחראים על החשיפה הגדולה. נכון, הכוח, הכוח, הכוח השיווקי היה שלהם. זה היה, בח... היה בחנויות הספרים, סטימצקי וצומת ספרים. סטימצקי נתן לו במה מאוד גדולה. ואז ב� ו... ועכשיו, הספר החדש שגם הוצאנו לפני כמה חודשים, שהוא בהצלחה מטורפת, משולש הכסף, עוד גאווה שלי ושלך. ששם למעשה שילבנו את כל העולמות שלנו, יזמות, כן. שוק ההון ונדלן. משולש. בהחלט, ספר מדהים, כאילו, טוב. התגובות עליו ממש טובות. אני אדבר על הנושא האחרון לפני שאנחנו מסיימים, כי אנחנו בשבועות הקרובים כל פודקאסט ניגע במשהו אחד, ויש לי... אני צריך בחמישים שעות לספר כל, את כל העשייה שלנו. אז אני אספר דבר אחד, ב-2016 נכנסנו לתחום נוסף של חללי עבודה משותפים, מי שמכיר, co-working, אחד התחומים הכי מתפתחים בארץ ובעולם. למרות שכולם הספידו אותו, יניב, אתה זוכר. בקורונה. כן. Uh, נדבר גם על זה. הסניף הראשון שלנו, למעשה חלל עבודה משותף, הסניף הראשון שלנו פתחנו במגדל העסקים הזרעידי ראשונים, uh, 2,000 מטר, השקעה מטורפת, יש לנו שם מעל 100 חברות, טכנולוגיה, סטארט-אפים, uh, יזמות, שלמעשה סוחרות מאיתנו משרדים, אבל הרעיון לפתוח את דוגדר, זה למעשה שילוב של נדלן, יזמות ותוכן, וזה למעשה עולמות שאנחנו נמצאים בהם, אנחנו גוף תוכן, אנחנו נדלן, אנחנו יזמות, וזה למעשה מה ש... חללי עבודה מספקים ללקוחות לא רק נדלן, אלא המון תוכן ונטוורקינג. כמובן, כמו ד... כל דבר שאנחנו עושים, אנחנו תמיד רוצים לגדול, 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 להתפתח. ולפני שנתיים, ב-2019, פתחנו סניף נוסף לדוגדר, היום היא רשת, סניף יותר גדול במגדל העסקים עיר ימים בפולג נתניה. מי שמכיר את הקניון של הראל ושיכון ובינוי, אז יש את הקניון ויש את המגדל עסקים, קומה 9 ו-10 זה שלנו. ועד... ועדינו עוד נטויה. כן, אנחנו עכשיו במסעים ומתנים על כיוון לפתוח בירושלים, אבל על זה נרחיב בהמשך. אני חושב ש... לפני שנסיים, רועי, אני חושב שמי ש... כל מה שמנחה אותנו כל הזמן, אתה בערך אומר את זה 20 פעם ביום בפגישות, תכלס, דברו איתי תכלס. נכון. היית קצת חסר סבלנות עם אנשים, וישר אתה רוצה, תכלס, דברו איתי תכלס. אז תכלס, תן ככה טיפ למי שצופה בנו, ובאמת, יש לו את הרצון, יש לו את המוטיבציה, יש לו את הפשן, לטרוף את העולם ולהצליח. אני, הטיפ שאני יכול לתת זה שהיום הדברים הם מאוד דינמיים והכל היום רץ. ואם יש לך עכשיו החלטה שאתה אומר, אני רוצה לעשות משהו, איזה רעיון, ברע... או איזשהו רעיון, לך על זה. כאילו, אל תחכה שעוד חמש, שש, שבע שנים, אתה יודע, תמיד, 5, איך אני, תמיד 5, אמרתי לך ש... בהתחלה... עוד שלושה ש... חודשים הרעיון כבר ש... לא יהיה רלוונטי בקצב של היום. איך אמרתי לך, בהתחלה היינו תמימים. לא היינו משפחה, היינו, הדברים היו, היה לנו קל לבצע, וכשאתה מחליט לק... להיות, לקח את הדברים, לך עד הסוף. ע יש טוב. גם קיר, קח אותו. תודה, נגיד תודה לכל מי שצפה בנו. אנחנו ניתן עוד, נעשה עוד פרודקאסטים, ונשמח, באמת נשמח, לשתף מהידע שלנו, ותיקחו אותו, תיקחו אותו ותצליחו. כל אחד יכול, זה רק עניין של רצון ועבודה קשה. אז תודה. היה כיף, ביי.